איש הנכון, במקום הנכון, אני מבקש גם לאופוזיציה, גם לקואליציה, באמת לכבד ולהצביע בשביל בוריס מלון. בבקשה, הרב אביטל. Шаптайцу призвал депутатов как от коалиции, так и от оппозиции поддержать кандидатуру Бориса Манора на пост вице-мэра Ашкелона. הייתה הצעה של יושב כאן, תמכנו, רצינו לתמוך בבן דוד, אבל מה שקורה כאן, כנראה קרה כאן משהו. המשנה לראש העיר בהסכם קואליציוני, יש שלנו? לא, מי? הסכם קואליציוני. ברגע שרצו לתת המשנה לסופה ביילין, חשבו על התאי, כשסופה ביקשה אם אנחנו נבטל, אמרתי לה סופה בשבילה, בבקשה, את המשנה. נכון סופה? סופה, אתה עונה לי? נכון או לא? מה שתצביע פעם הבאה. אפשר להגיד האמת? אתה רוצה... מה היא באמת? לא, בואי אני אגיד האמת. כן. אנחנו ממש היום, אבל אני גם רוצה רב. בבקשה, אז אני אסיים ואני אתן לך המקום. בסדר? אני אסיים ואני אתן לך המקום, לא נעלה דיאלוג, שנייה. אני אסיים ואני אתן לך המקום. ולכן... המשנה, אני אתן לך המקום. אני רק אגיד לגבי משנה, אתה אמרת אם זה נכון. אז מה שאתה אמרת קודם כל, לגבי משנה, כמה שאני זוכרת, ויש לי זיכרון ברוך השם תודה לאל, אז זה היה תוך יום, אנחנו התכנסנו במועצה, ואחר כך אתה אמרת שהיה לך משנה בקואליציה, רק אחר כך אתה אמרת. סופה, לפני ההצבעה, את אמרת, את התקשרת לטלפון, את התקשרת. שנייה, לא שנייה. זהו, בסדר, שנייה. לא, בסדר, לא רציתי, תבינו אותי, רק אני רוצה להסביר נקודה קטנה. לא, אומרת. למה, יכולים לצאת? למה? רמי, מה פתאום? עד שאני מדבר... זה עניין של הקואליציה. לא. לפני ההצבעה, סופה התקשרה ואמרה שהיא אמרה לה שהכל תלוי ברב אביטל, תלוי בך רב אביטל, ואמרתי לך סופה בשבילך בכלל, לפני ההצבעה, את התקשרת אליי. וזה... בסדר, לא, בסדר, ונתתי את המשנה. אני לא אוכלת, בסדר. בסדר, וקיבלתי משנה ברוך השם, חדר, משרד, הכל באהבה, בשמחה, אני בידידות איתה והכל טוב. אני חושב שבין הרעיון היה, שיבואו אלינו עם המשנה הזה. עם המשנה הזה הוא מגיע לנו. אני דיברתי. והתנצלו בפני הנהלת העיר, סליחה וכו'. כמו שמדובר, כפי שנאמר כאן בבוריס מלון. Первым выступил Раф Авитан, который в своем обращении подчеркнул, что согласно коалиционным соглашениям с мэром города Итамаром Шимони, пост вице-мэра принадлежит ему и его фракции. Тут он обратился к Софье Бейлиной и напомнил ей события, предшествующие ее назначению на этот пост, и также отметил, что в тот период он принял решение отказаться от этого поста в ее пользу. И сегодня он принял такое же решение отказаться в пользу дорогого и уважаемого человека Бориса Манора, отказаться от этого поста, чтобы Борис стал вице-мэром Ашкелона, что вызвало, естественно, смех и аплодисменты в аудитории. זה היה הסכם קואליציוני, ספר לכם עוד סיפור שכתוב, תקשיב, ואת ההסכם הקואליציוני שלי אני קראתי לגזרים, ואמרתי שאני תומך באיתמר ובסיעה שלו, בלי ניירות, אז אין לי הסכם קואליציוני, אין לנו הסכם קואליציוני, יש לנו הסכם של מילה, של כבוד ואדם. תודה רבותיי, אני רוצה להתייחס בבקשה. אני חושב שהנהלת העיר זה לא שום משא ומתן. לתת לציבור שלנו, חרדים, משנה ראש העיר, זה מגיע לנו, זה צריך להיות, אני מבקש, הנהלת העיר, לא קשור לבוריס מלון.
שלא יובן, אני מאוד מעריך, ובוריס יודע שאני מאוד מעריך אותו, שהוא מסוגל לקיים את התפקיד שלו בשיא, אבל אני חושב שהגיע הזמן שהנהלת העיר תחשוב שהציבור שלנו חייב להיות פה בשני נושאים. טוב, עכשיו תשאיר אותו בתשובה, אבל זה כאן כבר יש לו. אבל איתן. רגע, אני מאוד גאה. Далее выступила Софа Белина. В своей речи Софа подчеркнула, что она горда тем, что член фракции «Наш дом Израиль» Борис Манор стал вице-мэром Ашкелона. Она уверена в его эффективной деятельности на благо жителей Ашкелона. И здесь она подчеркнула, что она уверена, что он и вся фракция «Наш дом Израиль» будет действовать на благо не только русскоязычных жителей Ашкелона, а всех жителей Ашкелона без исключения. טוב חברים, גם בתור שר תרשי ברשותך, אני אקצר משהו ממש בקצרה. היות ולא כל חברי המועצה היו לו מינוי של... יוסי, היות ולא כל חברי המועצה יצא להם להגיע לבחירה של סופה, ושם הזכרתי את הוויתור של בוריס מנור לגבי הנושא של התנועות. אבל אני אחזור על זה מפאת כבודכם, מפאת זה שגם לא הצלחתם להגיע, ולהזכיר לכם דבר אחד, בוריס מנור, בצורה הכי טבעית מן הסתם, היה אמור להיות גם סגן ראש העיר, במספר 2 בישראל ביתנו. בא היהודי היקר הזה, לא אומר דבר, תקשיבו, אני מבחינתי, כדי ליצור איחוד, כן? וזה דבר יפה שעשו גם במגזר של הדתיים, בסוף סוף זה מבורך שעשו את זה גם במגזר של העלים, והנה הוא מוותר, כדי שסופה, תבוא ותהיה סגנית ראש העיר. אז ועל כך, לפני כל הברכות, קיבלת משנה, שזה תפקיד מאוד מכובד. המשנה הזה, יש משנה ראשון, משנה שני, משנה שלישי, כמו בהגדה, וגם אם אפשר, גם אם הרב עשו להביא משנה רביעי, גם משנה רביעי, אם זה אפשר על פי החוק. אבל יותר מזה, בוריס, אני רוצה באמת, אני שזה הקדנציה השנייה שאני עובד איתך. ואני באמת, בלב שלם ומלא, אומר לך, קודם כל יישר כוח, על הוויתור האמיץ שלך למען עשייה ולמען התושבים שאתם מייצגים, של המגזר של העולים ובכלל. ויותר מזה, אני חושב... Далее выступил Томер Глам, который высказал свое уважение поступкам Бориса, которому, на его взгляд, мог получить пост заммэра города, но отказался от этого поста для того, чтобы способствовать объединению всех русских фракций в единое целое. שני ויתורים, גם אני ויתרתי על ממלא מקום. רבותיי. ואני יודעת שנעשה גם לנו במגזר הארצי את מה שאפשר בין התושבים בכלל. בבקשה, יוסי. לא, רוצה ללכת. Этот спешит на футбол, поэтому просит ускорить голосование, прекратить вот эти поздравления тогда. דווקא שיוסי ממהר. אני רוצה לברך. כל פעם שמשהו לא נראה לו ממהר. אני אומר לכם עוד דבר. 10, אני מעריך אותו בליכוד. Рами Софер, как один из представителей оппозиции, отметил, что Борис с его деятельностью, с его интеллигентностью нет ни оппозиции, ни коалиции, а все депутаты городского совета являются его друзьями. Шабтай Цур поставил на голосование. Все депутаты городского совета единогласно проголосовали за кандидатуру Бориса Манора на пост вице-мэра Ашкелона.
תנסי בו להתפרק. תראה, הוא הביא לך פחים. Борис Манор в своем ответном слове поблагодарил депутатов городского совета за оказанное доверие. Отдельно он поблагодарил Рава Авитана и пообещал ему, что он будет также его представителем на этом посту. Также он отметил, что он очень надеется, что данное назначение его не сведет его с ума, и он не заболеет звездной болезнью. И в конце он сказал, что он не собирается пойти и претендовать на пост мэра города Ашкелон. Также Борис отметил, что единственный вопрос среди всех многочисленных вопросов, которые были в повестке дня городского совета, по которому был единодушный консенсус, это его назначение на пост вице-мэра, и это, безусловно, его восхищает, и он очень благодарен за это депутатам городского совета. הבחור הזה בפועל, אני עוקב כשהוא היה צעיר עדיין. Следующим на повестку дня Шабтай Цур поставил назначение Баргона Сергея на пост директора в Совете директоров экономической компании города Ашкелона. Шабтай Цур отметил, что он и его жена Лея вместе принимали Сергея еще нового репатрианта 25 лет назад. И с тех пор Сергей сделал внушительную карьеру, получил академические степени и вполне может на добровольных началах помогать и содействовать в управлении экономической компанией города Ашкелона. Представитель от оппозиции Шломо Коэн поднял вопрос, связанный с тем, что спросил Шабтая Цура, если существует баланс между мужчинами и женщинами и представителями разных фракций в управлении экономической компанией. Также он отметил, что в случае, если это исполняется, должно быть юридический документ, приложенный от юридического советника муниципалитета, который бы подтверждал, что такой баланс существует. אם אנחנו עומדים בקריטריונים, מה שמחייב... בבקשה. נכון שבמינוי חברי דירקטוריון של נציגי ציבור צריכים יחד עם זה חוות דעת של המשפטי של העירייה. חוות דעת הזאת לא הוגשה משום שיש לנו עוד שינוי אחד. השינוי הזה הוא במקום חל"ת חצי שהיה. יש עוד שינוי שהוא במסע הבית הבא. ובא גם נציג ציבור כתוצאה מחברות של נציגי ציבור בחברה הכלכלית. והחוות הדעת תונח במועד. אתם לא רוצים, בבקשה זה בסדר. אתם רותמים את העגלה לפני הסוף. לא, ממש לא, שלמה. מה שנוח. רגע להצביע, בסדר. Юридический советник муниципалитета Иля встала и отметила, что она контролирует, и такой баланс внутри директориона существует. Вместе с этим документы об этом будут представлены на следующее заседание городского совета. А пока мы предлагаем поддержать кандидатуру Сергея Баргона на эту должность, что и было сделано. Члены городского совета проголосовали единогласно. זה לא חוקי. רבותיי, לא חוקי, אבל חוקי. רבותיי, מצביעים מי בעד למנות את סרגי דירקטור בחברה הכלכלית. אנחנו מברכים אותו כולנו בעד. הצלחה סרגי. טוב, אז אישור לנוע. בבקשה. סרגי, אנחנו מאוד שמחים שבאמת אתה תייצג את המגזר שלנו, למרות שאתה שליח כבר לדור וחצי, לאלה שנולדו שם, גדלו וחלקו כאן, למדת, יש לו, אתה הזכרת שיש לו תארים מקדימים, כן, יש לו תארים רלוונטיים לעבודה כדירקטור בחברה הכלכלית. יש לו תואר בכלכלה, יש לו תואר במשפטים, הוא הוכיח את עצמו, הוא כבר עשה קריירה מרשימה, ואני מאוד מקווה שאתה תייצג את כל תושבי העיר בכבוד
נאחל לך בהצלחה. רבותיי, סעיף ט', אישור מינוי של חבר מועצה מר דוד בן אברהם בוועדת החינוך, מי בעד? כולנו בעד, אין נגד, אין נמנעים. דוד בן אברהם בוועדת ספורט, מי בעד? כולנו בעד, אין נגד, אין נמנעים. רבותיי, סעיף 19, אישור נסיעתם של המשנה לראש העיר מר יורם שפר וראש מינהל התפעול מר מישל ברק לתערוכה בינלאומית במינכן שבגרמניה